יש אנשים שמים מזוזה לסגולה לשמירה, הוא אומר הם עושים עבירה. מה אתה בלבל את המוח? מזוזה שמים כי השם אמר לשים מזוזה. זה יש לזה גם סגולה שזה שומר חזק וברור. אני לא שם בגלל של לשמור, אני שם כי השם ציווה, נקודה. כך ציווה לי בוראי, יהודי צריך לדעת, עושים מצוות לא בגלל תשמע, זה שומר, זה כדאי, יש בזה סגולות, עזוב סגולות, יש סגולה בתחת תקווה, שם אתה יודע מה הסגולה הכי גדולה, שם כולם יורדים. מה אתה בבלבל את המוח? זה לא תורה. תורה רבותיי זה הוראה, השם אמר, הוא אמר ויהיו ציווה מאוד, איך גמר אומרת שם מסכת ברכות? האומר על כאן ציפור, משנה, על כאן ציפור יגיעו רחמך ועל טוב יזכר שמך משתקין אותו. האומר מודים מודים משתקין אותו. מה זה על טוב יזכר שמך? כאילו הוא אומר על טוב יזכר שמך ועל רע לא יזכר שמך. מה אתה מברך את השם רק כשטוב לך? גם כשרע צריך לברך. כשם שמברכים על הטובה, מברכים על הרעה. מהי כשם? שצריך להמרינו בשמחה. יופי. עכשיו דבר שני, מה הוא אומר? על כאן ציפור יגיעו רחמך. כמו שריחמת על ציפור רחם עלינו. מה זה? ציפור זה שילוח הקן. מה אומר? אומר רשי, הוא אומר כמו שריחמת על האמא, שלא תיקח האמא לבנים, תרחם גם עלינו. אומרת הגמרא משתקין את עולם, לפי שעושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים ואינם אלא גזרות על בריאותיו. שמעתם לשון? מפחיד. מה זה? רחמת, מה אתה בלבלת מה עכשיו? רחמת על ציפור, מה זה? ארגון צער בעלי חיים עכשיו עשית פה? אין פה כלום. יש גזרות של הקדוש ברוך הוא, סודן של מצוות, מי ידע? הוא יודע. אומר הרמב״ם, כמה שאנחנו ננסה לדעת טעם המצוות, זה בשביל לסבר את האוזן. הטעם העיקרי לעולם שום אדם לא ידע אותו אלא ברואי דברך. אז מה אנחנו נכנסים לכל הסיפורים האלה? צריך לדעת לעשות, תמים תהיה עם השם אלוקיך, התהלך עמו בתמימות, אל תחקור אחר עתידות, ואז תהיה עמו לחלקו כדברי ראשי בחומש. טוב?